הגרלה מספר 5 בסוף הסרטון, אז תישארו איתי. היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. לפני בערך חודש או חודשיים העליתי לכאן לערוץ את הסרטון על אפקט המראה, והרבה מאוד שאלו אותי אם יש לי בכסף, אם עשיתי בכסף, אם עשיתי בזהב. אז לא עשיתי, כי לא מצאתי באמת את ההפקה האמיתית שמראה את הכסף מראה לגמרי. נגיעה קטנה, מי שראתה את הסרטון הזה ראתה לבד, נגיעה קטנה והמראה ישר משתקפת. וסוף סוף קיבלתי את זה, וסוף סוף אני מרוצה, ואני יכולה להראות לכם איך זה נראה, גם בכסף, ודבר נוסף, גם בהולוגרמה. קיבלתי גם הולוגרמה, שזה גם מדהים, פשוט מדהים. אז בואו נעבור לסרטון, לאפקט המראה בכסף, ואפקט הולוגרמה. אז הגעתי להפקת מראה, והפקת הולוגרמה. מה שאני הולכת לעשות, זה קודם כל למרוח שכבה ראשונה של לק ג'ל ולמכונה, ועל זה אני מורחת שוב שכבה שנייה ולמכונה, וחוזרת אליכם מיד עם האפקטים. אז זה יצא מהמכונה, יש כאן עוד שכבה נוספת, וזה דבי כמובן, ואני לוקחת את האפקת פיגמנט של המראה. לא צריך הרבה, תסתכלו, לא צריך הרבה. ברגע שזה מקורי וזה מראה, לא צריך הרבה לחפור פה. תסתכלו, צ'יק צ'אק זה נהיה מראה. תראו, כמות באמת מזערית של חומר. אני עוטפת את כל הציפורן, אם חסר אז עוד טיפה לקחת, אבל בעיקרון לא צריך הרבה. עכשיו בשביל לראות באמת את המראה, אני יותר משפשפת ומוציאה את כל הגליטרים ממנה, אבל זו המראה, זה אפקט המראה האמיתי, ולא כל מה שאני ניסיתי בחודשים האחרונים, שזה לא היה מראה, וכשאני שמתי טופ קוט, אז הברק ירד. זה המראה האמיתי, ואתם יכולות באמת לראות כמה שזה מבריק וכמה שזה מראה. הדבר הבא שאני עושה, אני מאבקת את הכל טוב טוב ושמה טופ קוט. וכמו שתכף תראו, אני שמה טופ קוט, לא הברק יורד ולא, רגע אני אשים את הבקבוק בצד, לא הברק יורד ולא הצבע יורד. היו הפקות מראה שניסיתי אותם וזה עצבן אותי, שכשמרחתי טופ קוט אז זה כבר לא הפך להיות מראה. תסתכלו, נשאר אותו דבר, אבל פי שתיים מעלה לו את הברק בגלל הטופ קוט. זה הולך למכונה, לד 30 שניות, UV 2 דקות. עכשיו אנחנו נלך להפקת הולוגרמה, שהיא גם מהממת בעיניי, ותראו איזה מהממת היא. הנה, גם כן, לא צריך הרבה. תסתכלו. בגלל שזאת הפקה מקורית, אז זה מיד, אתם לא מתעייפות. תראו, אני לא צריכה להתאמץ אפילו, נגמר. מה שאני רק עושה עכשיו, אני מוציאה את כל הגליטרים, ומשתקף לי בעצם ההולוגרמה שלה. זהו, סיימתי. הדבר הבא שאני עושה זה רק להבק. ויש לי הולוגרמה, תסתכלו, תראו איזה מהממת, פשוט פיגמנט מדהים. ומה שאני עושה, אני שמה טופ קוט, ושוב תסתכלו, הצבע לא יורד, לא נהיה שחור, לא נהיה כהה יותר, אלא להפך, הטופ קוט עושה את העבודה בדיוק כמו שצריך, והוא מבריק את כל הציפורן. אני מכניס את הטיפס, אני מכניסה את זה למכונה UV 2 דקות ולד 30 שניות. אז זו המראה וזו ההולוגרמה. אתן תשפטו מה יותר יפה, בעיניים מושלמות.
הן פשוט יפות. תראו איזה דבר יפה על הציפורן ואת ההולוגרמה. פשוט מהמם, ממש ממש יפה. זהו, אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון, ונתראה כמובן בסרטונים. מספר 5, והגרלה הזאת פתוחה גם לחובבות ציפורניים וגם לבונות ציפורניים. נתחיל עם יד מדהימה לתצוגה, ושגם אפשר לקשט ולשים עליה את כל הקישוטים. כמובן שהטיפסים יהיו קטנים, כי באמת היד מאוד מריבה, מאוד עדינה ויפה מבחינת הגודל והאורך של הציפורניים. כאן גם ניתן להניח דברים בצורה כזאת על השולחן, נגיד כמה לקים, אבנים, כל מיני דברים, כך שזה משהו מאוד מאוד יפה בעיניי גם לחובבות ציפורניים לשים על השולחן. אז יחד עם זה חשבתי גם לצרף קופסה של טיפסים, 500 טיפסים, שניתן באמת להשתמש, להדביק, לקשט ולעשות מה שבא לכן. מספריים קטנות ואבנים לציפורניים, יש פה בלבן, זהב, יש פה בעיקרון הרבה מאוד שקיות של אבנים קישוטים לציפורניים. כמובן שמי שתזכה בהגרלה יכולה בעצם לבחור בדיוק את הכמות כאן כשהיא תגיע, מה היא רוצה. זו הגרלה בעצם מספר 5 ואחרונה במניין ההגרלות לחודש ספטמבר. כל התנאים להגרלה, להשתתפות בהגרלה, רשומים בתיבת המידע. ושוב, אתן לא חייבות לשתף בפייסבוק, אלא אם כן אתן רוצות. מה שצריך לעשות זה רק להיות רשומה לערוץ, לעשות לייק לסרטון, ולרשום מתחת לתגובות עדיין, כמו בהגרלות הקודמות, איזה סוגים של הגרלות הייתן רוצים כאן שיהיה בערוץ ולזכות בהם. אילו מוצרים, או דברים אפילו אחרים. זה יכול להיות כל דבר, זה יכול להיות סדנה, זה יכול להיות לימוד של משהו, זה יכול להיות קישוטי ציפורניים שאתם יכולות לקבל ממני. זה יכול להיות הרבה מאוד דברים. כל מה שעולה לכם בדמיון, אז אני נורא אשמח אם תרשמו לי כאן למטה בתגובות. הזוכות בכל ההגרלות יפורסמו באינסטגרם, וכמובן התאריך של סיום ההגרלה יהיה רשום בתיבת המידע, כך שתוכלו להתעדכן גם שם. ולמי שלא יודע, תיבת המידע נמצאת מתחת לסרטון, יש איזה חץ קטן, אפשרות לפתוח, ואז מתגלה לכם שם גם הרבה מאוד דברים שבדרך כלל אני רושמת בכל סרטון שעולה לערוץ. זהו, אז אני מאחלת בהצלחה לכל המשתתפות בהגרלות. כמובן שאתן יכולות להשתתף בכל ההגרלות, אין כאן הגבלה, רק שימו לב שיש הגרלות לחובבות ויש הגרלות לבונות ציפורניים. אז זהו, עד הסרטון הבא, מקווה שנהניתם גם מהסרטון, ובהצלחה לכולן. קשה לי לדבר, הגרון ממש מתייבש לי, אני מתנצלת. אנחנו סוג של משפחה, אנחנו בונות ציפורניים. יש המון בונות ציפורניים בארץ. תראו לה שאתם מפרגנות.